כל דודי דופק, פתחי לי. איך קורא לנו בורא עולם? ארבע לשונות של חיבה. פתחי לי אחותי, רעייתי, יונתי תמתי שראשי נמלטל. אני מחכה לך ברחוב, אומר בורא עולם. אני מחכה לך בבוקר שתקום תעשה תפילת שחית במניין. אתה רץ כמו טמבה לעבודה. לפני שבאת אליי, אני המלך. אני הבאתי לך אישה, אני הבאתי לך ילדים, אני הפרנסה שלך, אני החיים, אני הביטחון. אני זה הכל. בעולם חכה ברחובות. למה אתה לא בא להתפעל מלך ערבית? בעולם חכה בשבתות. למה אתה לא בא לבית המדרש? למה אתה לא בא להתפלל? הקדוש ברוך הוא דופק לנו בלבבות, כל דודי דופק. פתחי לאחותי, רעייתי, יונתי, תמתי, ראשי נמלטה, אני כבר נהייתי סבא מזה שאני ממתין לך. אנחנו מה אומרים לבעולם? אבא, אבא, אני גמור, מחילה, מחר, אבא. מחר, מחר, מחרתיים. אז הקדוש ברוך הוא מסכן, נמצא בגלות. השם יתברך, בלי הילדים שלו, 2,000 שנה, מחורבן בית שני עד עכשיו, 2,000 שנה עבר. ואבא ממתין, אומרת הגמרא במסכת ברכות, כל לילה הקדוש ברוך הוא יושב בחדר למעלה בשמיים ובוכה על עם ישראל. אין לילה שהוא לא בוכה. על זה אנחנו אומרים במסתרים תבכה נפשי. זה בורא עולם אומר. בעולם נכנס למקום מסוים ובוכה. המלאכים באים אליו, אומרים לו, ריבונו של עולם, מה אתה בוכה? אמר להם, תלכו ממני. הוא סוגר להם דלת בפנים, הוא אומר את הגמרא בברכות, הם רוצים להיכנס, המלאכים לא יכולים לראות את זה, שהוא בצער. אז הם רוצים לשמח אותו, הוא לא נותן להם להיכנס אליו. למה אתה בוכה? הוא אומר להם, אוי לו לאב, זה אני, שהגלה את בניו. ואוי להם לבנים, זה אתם, שגלו מעל שולחן אביהם. כמה זמן זה ככה? לא הרבה זמן, 2,000 שנה, אחי. אף אחד לא דורש את בית המקדש, אף אחד לא דורש את הצער של הקדוש ברוך הוא. כל אחד רוצה שלום בשביל הממון. אני לא רוצה שיהיה עסקות. למה? כדי שאני אוכל להמשיך בקיופית שלי. למי אכפת באמת לבורא עולם? עזוב את החרטה. אף אחד אין לו את האכפתיות הפנימית, כי אף אחד בכלל לא מבין מה זה בורא עולם. זה נקרא גלות השכינה בשפת הזוהר הקדוש.